שלום יהודי יקר, אני מספר לציבור, אני מקרה זה רק מהשם, חשבתי שמה מישהו שלח לי איזה משהו, לחצתי ויצא לי לדבר איתך, ולא הבנתי מה הולך פה, וסיפרת לי את הסיפור, ואני רוצה שהציבור ישמע. הבן אדם רוצה שזה יהיה בעילום שם, הוא לא רוצה שידעו מי הוא, אז תספר לי את הסיפור, מה שסיפרת לי בטלפון, בזה. טוב, מה שקרה, מדובר בבחור האברך מחב"ד ביישוב נחליאל, בחור בן 29, בריא. בן כמה הוא היה? בן 29. 29. כן. הוא אקטיבי, משחק כדורגל, הוא רץ, הכל טוב ויפה, והוא לקח את החיסון כביכול, חיסון. כן. אשתו התעוררה בבוקר בגלל שהרגישה שהוא כמו שנותן לה מכות עם היד. אז היא מסתכלת עליו והעיניים שלו ככה הפוכות וכל הפנים שלו והזרוע שלו כחולה. שם ירחם. אז היא התחילה לצעוק ויצאה החוצה ככה עם פיג'מה לרחוב ביישוב נחליאל, והתחילה לקרוא לאנשים, הוא מת, הוא ככה. אז באו, התחילו לעבוד עליו שמה, וכמובן שזה לא עזר, בגלל שבן אדם שלקח את הזריקה, אפילו אני הספקתי את המסקנה הזאת לפני ששמעתי שהוא קיבל את הזריקה, אתמול שמעתי דרך מישהו שהוא קיבל את הזריקה, ואני הייתי בשבעה, והיא סיפרה מה שקרה שם בשבעה, ולא שמעתי את זה מפה לאוזן, שמעתי את זה ממנה, מהאלמנה הצעירה בעצמה, שיש להם שני ילדים קטנטנים, אחד בן 3 ואחד בת 1.5 ומה שקרה, מה שקורה כמובן, שמהזריקות האלה נהיה קרישי דם ארוכים וחוסמים את העורקים וחוסמים את הוורידים. זה דברים שאני עסקתי גם כן בעצמי, שזה ידוע, זה עושה בכל מקום. כן. אז כמובן שהגוף האדם, האדם זורם כל הזמן, והמשאבה הראשית שלו זה הלב, שהכל פועל תקין כמו שצריך והכל זז, אדם זורם, נכנס, יוצא, הקריות הם כמו מסננים, וככה עובד גוף האדם, הכל טוב יותר. אז כמובן ברור שברגע שלאדם אין לאיפה לזרום, אין לאיפה ללכת, בגלל שיש שם קרישי דם שחוסמים את הוורידים או העורקים, אז זה כמו שחונקים מישהו, וכמובן גם בדם יש חמצן, אז הבן אדם מתחיל, אז ככה הוא גם התחיל, והיה לו, וכנראה, וכמובן עם זה שהוא התחיל, גם כן אדם ככה לחץ על הלב, וזה גרם לדום לב, כמו כל מכונה, אם אתה תסגור את המשאבות או צינורות מכל מקום, אז מכונה ששואבת או איזו משאבה מסוימת, אז המכונה גם תשתתק, אותו דבר, כי אין לי לאיפה ללכת. זה דבר שזה ברור, הגיוני ביותר. כן, שיש קרישי דם, אם זה מגיע ללב, אז זה לא רק ללב, כאילו, אם היה לו קרישי דם בעורקים או בוורידים... כן, אבל שזה, לא, אני בעיקר שזה מגיע ללב, אז זה נהיה דום לב. הלב מפסיק לעבוד. כן, שם את הכל, זה מפעיל לחץ על הלב. אז עכשיו היא מספרת גם כן, שכבר התחילו לעבוד עליו כבר, כן, הזריקו לו כל מיני דברים שם, וכאלה, מי יודע, הזריקו לו כנראה גם איזה מדלל דם, או משהו כזה, כאילו זה גם מפרק את הקרישים, כן? אז משהו כזה, אז התחילו לעבוד עליו, זה אומר שכבר לקחו אותו, אז כבר הפנים שלו כבר היה לבנות, כאילו כבר לא היה שום דבר, אבל הוא היה מת. זאת אומרת, יש רקע, הם ידעו כבר שהוא עם בעיות מהחיסולונים, כן. אני לא יודע אם האנשים שבאו לעשות לו את זה, עשו את זה, אבל הם ראו שהוא כחול, והם ראו שהוא לא מגיב, ועד כמה שאני יודע את הסיפור, כאילו, איך שהוא היה בעיקרה, ועד שהוא באו לעשות משהו מהאנשים מהיישוב שם, והתחילו לעשות לו אחייה, וכל מה שקשור לזה, הוא בעצם כבר היה מת. כי כמה שאני שמעתי קראו לו תושבים,
שהוא היה בצד שכבר הוא לא היה פה, קראו לו תושבים להגיע לבית כנסת ולהתחיל לצעוק ולהתפלל וכל הדברים האלה, אבל הוא בעצם הוא היה מת ולא היה סיכוי כבר שיחיה. אפילו הנחיתו מסוק של צה"ל בכרם רעים, שמי שמכיר את האזור, כרם רעים, נריה, נחליאל, ואחד ליד השני, אז שם יש פחות אזור גדול, הנחיתו מסוק שם, ושנסות לקח אותו לבית חולים אם צריך. אבל פשוט לקחו אותו איכשהו, שלא הצליחו לעשות איתו הרבה, והביאו אותו כבר ליד המסוק, המסוק היה שם רופא צה"לי, והוא אמר, תגידו להם שזהו. וזו עבודה גדולה בתור בעיניו של חבר שלי היה, בחור צדיק, באמת לא בגלל שהוא היה דתי ולא בגלל שהוא היה חבדניק, בעיניו שהיה לו, רואים שהיה לו אור בעיניים, בעיניו היה לו קשר מיוחד עם ילדים, שהיה עושה שיעורים מיוחדים לילדים פעמיים בשבוע, ובעיניו מאוד נחמד ולא הייתי שומע מילה לא במקום, כלום, הוא נכנס לחדר, בעיניו לא אומר משהו לא נכון, לא במקום, לא תשמע ממנו מילה רעה או משהו, כלום, שום דבר. ודבר מדהים שעכשיו כאילו יוצא, שמישהו נכנס אליו לבית, כאילו, אז הוא ראה חבייה של ספרים על השולחן שלו שהוא לומד. זאת אומרת, לא ספר 2, 3, 4, 5. הבנתי. 15 ספרים שהיו פתוחים באותו זמן, שהיו פתוחים שם פרוסים לפניו. בחור בן 29. בן 29, ואמרת ספורטאי. כן, ספורטאי זה הכל. למה הוא לקח את הזריקה? למה הוא לקח את זה בכלל? הוא לקח את הזריקה בגלל שאני גם כן שאלתי אנשים מסביבו וכאלה בחב"ד גם כן, שביישוב נחליאל יש היום 125 משפחות, ויותר מחצי מהיישוב הזה אנשים מוזרקים, אני ואשתי לא מוזרקים, ברוך השם. ברוך השם. אנחנו מכירים את המשפחה ואנחנו לא מוזרקים, והם אמרו, לפי מה שהם אומרים בחב"ד, הרבי אמר. איך הרבי אמר? איך הרבי אמר? הרבי בכלל לא בחיים, איך הוא אמר? הוא לא בחיים, הרבי אמר, הם הסתכלו באיזה ספרים, באיזה מקומות, אז לפי מה שהרבי כותב באיזה מקום וכאלה, אז הרבי אמר אז לקחת. איך הוא אמר לקחת? הוא לא נמצא בין החיים, איך הוא אמר לקחת? נכון, ויש אנשים היום, גם חב"דניקים שהם גם כן נגד הדבר הזה, אבל הרבה מאוד מהם לקחו את הדבר הזה. אני לא מבין איך הם אומרים שהוא אמר אם הוא לא בין החיים. עכשיו גם כן דבר מאוד מעניין זה שאני הייתי שם מדי שזה קרה כל העניין הזה שכבר הודיעו שהוא נפטר וזה, אז אין הרבה כמובן, כמו שאמרתי, הרבה תושבים שם, אז יש שם כמה משפחות טובות של חב"דניקים שם וגם הם מוזרקים שם, אז אתה צריך לראות את הדאגה על הפנים שלהם. אתה מבין שהם התחילו להבין שהם בעצמם יכול להיות מצב של פצצות מתקתקות, אתה מבין? אם זה קרה לא בחור בן 29 ספורטאים וכאלה, אנחנו בעלי משפחות, אנחנו מוזרקים על מלא 3, 4, 5 חיסונים, זה יכול לקרות גם לנו. דרך אגב, זה קורה בעיקר לספורטאים, תדע לך, כי הרבה מקרים היה בצבא, באימונים, בזה שבחורים צעירים, אחרי שקיבלו את כמו הקצין הצה"לי הזה. היה הרבה מקרים, זה לא אחד ולא שתיים, הרבה מקרים. עכשיו אני אחבר לך עוד נקודה מעניינת שהזכרת לי, וכרגע שזה קורה לספורטאים, איפה הוא היה בלילה לפני? בספורט. בלילה לפני שהוא בא הביתה, הם היו בחתונה. הוא רקד. בחתונה של בת דודה שלו, הוא של חב"ד, הוא רקד בחתונה. הוא רקד, נו, אז זה מה שקורה שאתה עושה ספורט, אדם זורם מהר, ואם יש קרישים בדם, זה פשוט סכנה. הוא מגיע במכה אחת ללב והוא דופק את הלב אחר כך. אז זה בדיוק כאילו בקטע גם כן, אמרו לי, הוא היה איתי באוטו, הוא רקד בחתונה והכל, אתה מבין? הרי מה זה לרקוד? לרקוד משתולל זה גם כן. זה מריץ את הדם, ודאי. כן, אז הוא ככה הגיע הביתה, מתי שהגיע הביתה, הלך לישון,
מה שקורה גם כן, מודיעים גם כן בפייסבוק ובמקומות אחרים, שכביכול מצאו בן אדם, למשל אישה או גבר, מצאו אותם כאילו שנפטרו, שהם לא מגיבים או שישנו ולא קמו. אז רוב המקרים אין שם אף אחד לידם לראות שהגוף שלהם התחיל או משהו כזה, ומגיעים אחרי זה שכבר הבן אדם פשוט לא בין החיים. כמו שקרה לרוני דניאל מהטלוויזיה, וקרה להרבה אנשים אחרים בכל מיני מקומות. מה אני אגיד לך, זה מכה גדולה, כל מה שקורה היום. מכה מדינה, מה זה? אני אמרתי לאשתי, אמרתי לה, נכון כל הזמן, במשך השנים האחרונות, כל אחד שומע, רוצה לשמוע גוג ומגוג וכאלה, בלי קשר לקורונה ככה. דרך אגב, זה מרומז שזה גוג ומגוג. יחזקאל... לא, אבל זה ברור שזה כאילו ככה, כאילו... כתוב ביחזקאל, רק שנייה, כתוב ביחזקאל, למ"ח למ"ט זה מלחמת גוג ומגוג. כתוב אם אתה מחבר את הנקודות, אומרים כאילו שליש מהעולם מחרב. רק שנייה, רק רגע, תקשיב, זה רמז מרומז חזק. כתוב ביחזקאל למ"ח פסוק ט', ובמקל יד, כותב המצודה דוד, זהו קולנס ארוך, קולנס זה משהו שמכניסים בו משהו, ובראשו כאין מחט ברזל, ובו הורגים אנשים בזריקה. זה רמז חזק מאוד, וכתוב בזוהר הקדוש, בתיקוני הזוהר הקדוש, שלפני הגאולה המסחר יהיה בתו ירוק ויהרגו אנשים בזריקות. אתה צריך להראות את זה לכתב בפייסבוק. אני הורדתי את זה כבר עשרות פעמים. אתה יכול גם לשלוח לי את זה, שאני יכול להעלות את זה, אתה מבין? תפתח ביחזקאל למ"ח למ"ט בפייסבוק, תכתב מצודת דוד, תראה הוא כותב לך את זה, תפתח אתה יכול לצלם את זה גם כן, איך קוראים לזה? תפתח ביחזקאל למ"ח פסוק ט' את המצודת דוד, הוא מקל יד, הוא כותב לך, זהו קולנס ארוך ובראשו כאין מחט ברזל ובו הורגים אנשים בזריקה. כותב שחור על גבי לבן. מה שרציתי גם להגיד, כאילו, נכון אומרים כאילו, זאת אומרת, לפני שהיה קורונה, אז כולנו, הרבה מאיתנו מתעניינים בגוג ומגוג, אף אחד בעצם לא יודע מה זה, אז שומעים כל מיני רבנים, כל מיני השערות של כאלה וכאלה, אוקיי, בסדר. אז אומרים כאילו בקטע ששליש העולם מחרב, שזמן לא שליש, 2/3 מהעולם יכרתו ויגברו. אז עכשיו אומרים את כל הדברים האלה, אז אני אומר, מה זה העולם? זאת אומרת, ארץ ישראל זה נחשב בעצם כל העולם. כאילו אם ארץ ישראל לא קיימת, אז העולם לא קיים גם. כל העולם קיים בזכותנו, כמו הקורבנות של בית המקדש, אותו דבר. לא, אבל זה פשוט. בארץ ישראל יישארו 7,000 איש כתוב. כתוב את זה בזוהר הקדוש, כתוב את זה בחסד לאברהם. הולך להיות גם מלחמות, זה לא רק החיסול עונה. וזה לא רק זה, יש להם את ה-5G ויש להם מרססים את השמיים, יש להם הרבה דרכים להרוג. השלטון הציוני זה אבי אבות הטומאה. כן, זה ברור, מי שמחובר לזה ומי שלא מחובר לזה צריך להגיד ולהבין את זה. זה גם אחד הסיבות שאסור גם ללכת לבחירות שלהם, הטמאות שלהם. ברור, אני החלטתי, זאת אומרת כל השנים שלי, מתי שאני פה בארץ, אני בוחר, ואני החלטתי שהשנה הזאת זה לא יקרה, שאני באדם, זאת אומרת בבית שלי אני מאוד פתוח ועצמאי והכל, אבל אמרתי לאשתי, אני אומר לך, את לא מצביעה. תקשיב, אני שואל, גם מבחינה מצפונית אסור להצביע, וגם מבחינת התורה אסור להצביע. אני אומר לאנשים, אני אומר להם, ניסו פה לרצוח אותנו. מה זה? מבחינה מצפונית, אני שואל שאלה, הרי רוב הציבור יודעים את הבלוף היום, נכון? אז מה, מתוך 120 חברי כנסת אף אחד לא יודע את הבלוף? הם תכננו את זה. למה אף אחד לא יוצא כנגד זה? כן. כי הם שותפים לכל הפשע הזה. הנה למשל עכשיו יש את כל החיבור הזה של בן גביר עם הליכוד, ואמרו שכביכול בן גביר מקודם לא לקח צד, מה הוא לא לקח צד, אז נכון להיום יש איזה
וידאו שם שמעולה עכשיו בפייסבוק, שבן גביר נמצא שם באיזה בית ספר וכאלה, אז ילדה אחת שם שואלת, היא אומרת, כל אחד יש לו את העצמאות על הגוף של עצמו, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא אומר, מה בקשר לזריקות וכאלה? אז הוא אומר, תשמעי, אני ממליץ לך שצריך לקחת את החיסונים, אני היה לי קורונה, ואני ממליץ מאוד שכל אחד חייב לקחת את זה. רגע. הזאת הצילה אותי, תמיד ככה הוא אמר. רגע, מה הקשר שהיה לו קורונה, שצריכים לקחת את ה... גם לי היה קורונה, אז מה... גם לי היה. גם מהראשונים שהיו להם את הכוח, אחרי פורים, לפני 3 שנים קיבלתי קורונה, אז מה, 3 ימים זה עבר. רצחו אותם בבתי חולים. אנשים לא מתים מהקורונה, רצחו אותם בבתי חולים. קיבלו 210,000 שקל מארגון הבריאות הבינלאומי על כל מי שמת מקורונה. מתי נותנים כסף על מישהו שמת מהתקף לב או משהו או זה מארגון הבריאות הבינלאומי? מה המטרה שלהם? בשביל שיהרגו את האנשים. נתנו להם הרדמות במינון גבוה עד שהרגו אותם. ממתי נותנים למישהו עם וירוס הרדמות ועוד במינון גבוה הרדמה על הרדמה עד שהבן אדם מת? רצחו את האנשים. שכחתי יש איזה תכשיר מסוים שהם נתנו לאנשים בגוף, ברח לי השם שזה ממש באיזו הזדמנות אני זוכר או משהו, וחוץ מזה שבסביב מחברים את הבן אדם למכשיר הנשמה, זה לא רק מחברים אותו פשוט, הם דוחפים לו את הצינור לתוך הגרון. כן, הם חונקים, הם הורגים אותם, לא נתנו להם בבתי חולים לא לשתות, לא כלום, עד שהרגו אותם. פשוט רצחו אותם. היה פה יהודי אחד תימני שהיה בבית חולים, הוא ברח משם, הצליח לברוח משם, הוא הגיע פה לבית התף, הוא אומר, תביאו לי לשתות, תביאו לי, הוא אומר, כמה ימים לא שתיתי, לא אכלתי, אני גובר מרעב, אני הולך למות. ברח משם וניצל. הייתה פה אישה סקנה בת 90, הרי מתי שהם בבית חולים אי אפשר לדבר איתם, אפילו לא בטלפון, אתה יכול להדביק אותו בטלפון, אתה מבין את הבדיחה? אפילו בטלפון לא נותנים להם לדבר עם המשפחה. מתי כן? או שהוא מת או שהוא גוסס. התקשרו למשפחה ואמרו להם שהיא גוססת, בואו תראו אותה לפני שהיא הולכת למות. היא באה, הם באים, הם רואים אותה שוכבת על המיטה, לא זזה, לא יכולה לזוז, לא כלום, כמו זה, פתאום היא מתחילה לזוז את השפתיים. אבל לא שמעו מה שהיא אומרת. אז אחד שם את... היא הייתה כבר בשלב גסיסה. כן, אז אחד מהמשפחה שם את האוזן שלו על הפה שלה, הוא שומע שאומרת וסר זה מים, ביידיש. כן. אז הלכו, הכתיבו לה את הפה, התחילו לתת לאט לאט לשתות, אחרי כמה זמן היא פתאום התיישבה, ואמרה להם שהיא רעבה, היא גובעת ברעב גם כן. אז באו הצוות שם ואמרו, טוב, עכשיו היא בסדר, תלכו הביתה. אמרו, לא, אנחנו לא משאירים אותה פה, אפילו לא דקה. אמרו להם, לא, אתם לא יכולים זה, הפכו להם את הבית חולים, לקחו אותה בבית, אחרי 3 ימים, הבריאה לגמרי. אתה רואה מה זה? רוצחים! רצח חם פשוט. לא? עוד כמה יש פה? ברוך השם. מה אני אגיד לך, זה ככה. בקיצור, הם רצחו את הבני אדם בשביל... דרך אגב, בזמן השקרונה פחות אנשים מתו מאשר כל שנה, ועכשיו אחרי החיסולונה יש באחוזים הרבה יותר גבוהים שאנשים מתים, ואנשים צעירים, שפעם אנשים צעירים לא היו מתים ככה. זה היה דבר נדיר, ועוד ספורטאי, זה היה דבר נדיר. איפה שמעת כאלה דברים? אם היו שומעים כזה דבר, אנשים היו מזועזעים. מה קרה? אתה מבין? זה לא בן אדם, לא בן אדם לא אנשים שחולים באיזה סרטן או איזה מחלה סופנית או משהו, או עם סכרת גבוהה מאוד ולחץ דם. זה פשוט דבר מדהים, זה פשוט רצח עם. אין משהו אחר להסביר. זה רצח, הם אומרים בעצמם שצריך לדלל את העולם. ביל גייטס הוא זה שעושה את החיסולונים, יש לו בלעדיות על זה. הוא כתב כבר ספר לפני
מאמר לפני 30 שנה שיהיה וירוס קורונה יצא מהעיר ואן בסין, הוא אמר את זה כבר. זה פשוט לא להאמין. זה מזכיר לי בדיוק, אתה יודע, הרצח המדובר על רצח עם, מזכיר לי את הרצח הנורא שהיה ביוגוסלביה. אני מבין שזה התפלג שם, והיה שם פשוט, רצחו, שחטו אנשים שם ימין ושמאל, פה עשו את זה עם זריקות וכל הדברים האלה, כל הרעלים האלה, ופשוט ככה מחשו את האנשים. השם ירחם, מה אני אגיד לך? השם ירחם. זה פשוט דבר מדהים ביותר, מה שהעולם הזה הגיע לאיזה מצב שכולם מושחתים, ואתה רואה את זה, ואתה מבין את זה, ואתה מתחיל להפנים את זה ולחשוב על זה, שזה מה שראית קודם, זה לא מה שחשבת שראית. יושב... שאנשים, אתה הולך, אתה בוחר בשבילם וכאלה, ופה ושם, וכל הזמן הזה הם תכננו להגיע למצב הזה שלפני שנתיים, להתחיל להזריק ולהתחיל להרים את האנשים ולהרוג את האנשים. תקשיב, ביבי נתניהו קנה את הזריקות האלה לפני שהיה את הווירוס. בגלל זה השחירו את זה, בגלל זה עשו על זה חיסיון ל-30 שנה. וגם יושב ראש ארגון הבריאות הבינלאומי אמר ב-2015 שצריכים לחייב את האנשים לקחת חיסולונים, ושצריכים לדלל את העולם על זה. הוא אומר את זה בפירוש. ביל גייטס כותב שצריך לדלל את העולם על ידי חיסונים. הוא אומר את זה ברעיונות. זה ראש הארגון העולמי, זה הבריאות העולמי, זה האתיופיה, הוא לא? כן, בדיוק. דרך אגב, איך מינו אותו להיות יושב ראש ארגון הבריאות הבינלאומי? הוא בעבר שלו היה ראש ארגון טרור הכי גדול באפריקה. אחרי זה הוא היה שר הבריאות באתיופיה, והוא נתן לביל גייטס לעשות ניסויים רפואיים על בני אדם עם הזריקות האלה, דרך אגב, שתבין. ובשביל זה הוא נתן לו להיות יושב ראש ארגון הבריאות הבינלאומי. זה פשוט לא להאמין, יד לוחצת יד. בדיוק ככה. וביבי נתניהו, העמלק הזה, הוא כבר אמר לפני 10 שנים, כ10 שנים, באום שמדינת ישראל מחויבת לסדר עולמי חדש. וזה הסדר עולמי חדש. אם תיכנס לאתר של האום, New World Order, תראה מה הם כותבים שם, זה פשוט מזעזע. 300 עמודים, מזעזע. מה לעשות, זה קריב מאוד שיהיה בשורות טובות לכולנו. אמן, אמן, שיהיה... והשם איתנו, שיהיה בשורות טובות. דרך אגב, ביום שלישי יש את הבחירות הטמעות שלהם. וביום שלישי השבוע, הם הרי לומדים את הדף היומי. כל דף, במשך 7 שנים זה נגמר. אז כל דף אתה קורא אותו פעם אחת במשך 7 שנים. אז בדיוק ביום שלישי, שזה שבוע לפני הבחירות, אז היה את הגמרא במסכת כתובות, דף ק"א, ששם מדובר שאסור לעלות בחומה לארץ ישראל, ואסור למרוד באומות העולם, שאסור להקים שלטון לפני הגאולה. ובדיוק שבוע לפני זה למדו את זה. אתה מבין שאסור להקים בכלל שלטון לפני הגאולה, ואסור, כל השלטון שלהם זה בית מינים, אסור בכלל לשבת שם, אז אסור, גם מבחינת התורה, אסור ללכת לבחירות, וגם מבחינה מצפונית, אפילו מישהו שלא יהודי, אסור לו ללכת לבחירות הטמעות, אחרי שרואים מה שהם עשו במשך 3 שנים, את כל הפשעים שהם עשו. הכל היה מתואם ומתוכנן מראש. ודאי. תדע לך, כל מדינת ישראל הוקמה, אתה תהיה מזועזע על ידי הבונים החופשיים, הרבנות הראשית על ידי הבונים החופשיים, וכל המטרה שלהם הייתה לעקור את האמונה, להביא את עם ישראל לארץ ישראל, לעקור את האמונה, ואחרי זה להשמיד את עם ישראל. וכתוב בגמרא שאם עם ישראל יעברו על השבועות, אמר רבי אלעזר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם אתם מקיימים את השבועות מוטב, ואם לאו אני מתיר את בשרכם כאיילות וכצבאות השדה, שדמם של עם ישראל יהיה הפקר, כבעלי חיים. ומה עשו עליהם? ניסויים רפואיים, כמו שעושים על בעלי חיים. על מי עושים ניסויים? על עכברים, על שפנים. ועשו עכשיו את התושבים שם, שהם יהיו העכברים והשפנים, שעושים עליהם ניסויים רפואיים. ישראל חתמה עם פייזר, שהציבור יהיה מעבדת ניסוי שלהם.
פשוט לא להאמין. אותי מעניין לדעת, אם היה חבל שאי אפשר היה לדעת, איזה צער בגלל כל הדבר הזה יש בשמיים. באמת, זה פשוט לא להאמין. תקשיב, אנחנו לא יודעים חשבונות של שמיים, ממש לא. אבל תדע לך, זה הבירורים האחרונים של מי שילך בדרך התורה. הרי כל זה שישבו בממשלה, תדע לך, כל הרבנים האלה, שאלה רבני שקר, אלה הרבנים שאמרו ללכת לבחירות, הם אמרו גם כן לקחת את הזריקות שלהם. הרבנים, התנתקה השיחה. יהודים יקרים, בשורות טובות, ושלא תהיו פטים, ולא ללכת לבחירות הטמעות, ולא לקחת את במקרה מאת השם, אני לא יודע איך יצא, שלחצתי איזה כפתור זה צלצל אליו. בשורות טובות וגאולה בקרוב.